עוד סרטון חדש, וכאן אלברט בוכו. כמו שאתם רואים, הוא גבר נורא. הוא יוונים. אה, לא. הוא יווני. לא. סתם, סתם צוחק, הוא לא באמת. הוא הכי סיגמה והכי גוט. נכון שאתה לג'נדר? כן. יופי. אגב, אם אתם לא יודעים, אני מייצא ילדים עם אחותו הקטנה של אלברט. לא. סתם צוחק, סתם צוחק, נכון? כן. למה אלברט מייצא ילדים איתו? יפה, יפה. אין לי ילדים.